אז ערב טוב לכולם, או בוקר טוב לכולם, או צהריים טובים לכולם, היכן שאתם נמצאים. אני מאוד שמחה להיות פה, ואני מודה מאוד לדפנה על ההזמנה להנחות את רב השיח הזה. זה לא כל כך רב שיח, זה שיח, שיחה, בואו נקרא לזה שיחה. אז אנחנו באמת, נושא הכנס הוא כאמור משפיענים בעברית. חשבתי, מה זה בעצם אומר? מה זה בעצם אומר? להיות משפיען בעברית. ונדמה לי שאם ככה לסרטט את כרטיס הפיקור של משפיעני העברית, אפשר להתייחס לארבעת השאלות הנפוצות. מה, מי, למה ואיך. מה המסר שלנו? מה אנחנו רוצים להעביר? מי? למי אנחנו פונים? על מי אנחנו רוצים להשפיע? למה? מה מניע אותנו? למה אנחנו רוצים להיות משפיעני עברית? ואיך? באילו דרכים ובאילו צורות אנחנו יכולים להשפיע על העברית? ולהשפיע על אהבה על העברית וכו'. אז, אני שמחה מאוד להיות כאן, לארח כאן את שקד חיים מהאקדמיה ללשון העברית, ואת ירעם נתניהו, שהוא משפיען עברית בדרכים שונות ומגוונות. ואני רוצה לפתוח רגע בשאלה קצרה בשביל שניכם, ממש שאלת חימום כזו. עברית בשבילכם, במילה, בביטוי, בדימוי, מה זה עברית בשבילכם? שקד וירם. אז אני אתחיל? כן, תתחיל. טוב, אז זו שאלה טובה, כי עברית בשבילי הרבה מאוד דברים, אבל אם הייתי צריך לתמצת את זה בזה, במילה אחת, אני חושב שהייתי אומר שעברית בשבילי עבודה, בראש ובראשונה, כלומר, גם ברמה הטכנית, זה מה שאני מתפרנס ממנו, אני עובד כאן באקדמיה ללשון העברית, בירושלים, אבל גם כי זה משהו שבמבט הכי רחב שאפשר, משהו שאני לומד אותו ומנסה להשקיע בו ולהכיר אותו כמה שיותר טוב, וזה דורש עבודה, זה אין ספק. אז מהבחינה הזאת באמת עברית בשבילי עבודה, כל דבר ועניין. מעניין. אני אגב מזמינה את כולכם לחשוב מה זה העברית בשבילכם. אם רוצים גם לשתף בשיחוח אתם מוזמנים, אני לא בטוחה שאני יכולה לראות אותו, אבל יוכלו לצלם לי או משהו ולהגיד לי את תשובותיכם. אירם, מה העברית בשבילך? אירם איתנו? למה אני לא רואה אותו? אירם נעלם. גם נעלם, זה יוצא עברית שווה חרוז. הוא התנתק. הוא התנתק. אוקיי, אז עד שירם יחזור, אולי תשתפו אותנו במה זה העברית בשבילכם. אליאנה. ידעתי שתגיד את השם שלי כמו תלמידה. מה? שמחה לראות אותך. כן, שלום. אז עברית זה החיים, לא? החיים. כן, ו... ברדית. וואו, נתת לי קצת זמן לחשוב, זה בסדר. זה באמת אורח חיים. זה מעניין שזה התפתח ממקור פרנסה למקצועיות, התמקצעות ולאורח חיים. מעניין. רומן. הייתי אומר אהבה, כי אני חושב ש... רגע, מישהו... אני חושב שבתור אחד שהתחיל ללמוד עברית בגיל 17, והיום מלמד עברית גם באקדמיה, גם בתי ספר, אני חושב שבלי אהבה פשוט אי אפשר ללמוד אותה. לא בטוח לגבי כל שפה, אבל עברית בטוח אי אפשר בלי אהבה. נכון, נכון. אורית, מה זה עברית בשבילך? זה מי שאני. זה הכל. זה הזהות שלי. זהות. יפה. מישהו רוצה לסרי? סרי? אורטל? סרי, מה זה עברית בשבילך? לא שומעים. חזרתי. רגע, לא שומעים? אז אנחנו ניתן רגע, הנה ירם חזר אלינו, אז בוא נשמע
מה זה עברית בשבילי רם? ככה ישר נכנסתי את זה? כן, נו, כולם כבר התחילו כאן לשתף. שקט כבר ענה, בסדר. אז עברית בשבילי זה, הרבה אנשים כותבים לי גם על הסרטונים שאני עושה בטיק טוק, די, הבגרות מאחורינו, חפרתם, זה, אז אני כל הזמן עונה להם שלשון או עברית זה לא רק בגרות, לשון, זה במשפט שאני אוהב להגיד, לשון זה החיים, או היא החיים. מה זה אומר? אנחנו חושבים בעברית, אנחנו קוראים בעברית, אנחנו כותבים בעברית, ואנחנו גם חולמים בעברית. לכן, לצמצם אותה רק לשיעורי לשון, זה משהו שהוא פשוט חטא. עברית זה כל המרחב שלנו, זה כל ההוויה שלנו. ומותר לי סיפור קטן, או שעניתי על השאלה? אני רק אשתף אותך, שככה בזמן שהתנתקת לנו, שאלתי כאן אנשים גם שמשתתפים, מה זה העברית בשבילם, ואתה בחברה טובה, כמעט כולם אמרו חיים. חיים, הכל, זהות, אורח חיים, ואהבה. אז ממש ככה, כן, ואתה מוזמן, מה רצית להגיד עכשיו? עבדתי במתח הרבה שנים, ומתח זה מרכז החינוך החינוכית, אני משוכנע שהמורים פה משתמשים בשביל העברית או משהו כזה, מכירים. והודיעו על שנת הלשון באיזשהו שלב, והרעיון היה איך להכניס את הלשון לכל תחומי הדעת, כי יש מתמטיקה, מדעים, מקרא, היסטוריה וכו'. באמת עשינו שיתוף פעולה, תחום לשון, תחום שפות, עם כל התחומים, כי באמת לשון נמצאת בכל התחומים. תמיד אפשר למצוא נושאים לשוניים במתמטיקה, לדבר על מאחורי הקלעים של מילים, ועל תנ"ך כמובן, היסטוריה וכו' וכו', זה היה שיתוף פעולה מאוד מעניין, כי באמת לשון היא בכל תחומי הדעת, אין מה לעשות. זהו. אז איך בעצם שאתה כמשפיען עברית, מה בעצם אתה עושה, למי אתה פונה, ולמה? אני תכף גם אשאל את זה את שקד, כן? הבנתי. אז תלוי במה, כי יש את קולולושה, שזה הסקט, פודקאסט שעוסק בשפה העברית, שם אני פונה יותר לקהל שמתעניין בלשון, זאת אומרת, זה לא, תמיד אני אוהב להגיד את הציבור הרחב, בסופו של דבר לא את כולם יעניין שום דבר בלשון, או יש אנשים יותר וכו', אז בקולולושה אני לוקח נושא ומעמיקים בו, עכשיו הנושאים הם לא השפעת הניב הגליל מערבי באלף השני לפני הספירה, אלא נושאים יותר רחבים שכן פונים לקהל רחב יותר, למשל דיבוב, אז כולנו גדלנו על דיסני וכו' וכו', אבל פתאום בן אדם מבין שיש שאלות שהוא אולי הוא לא חשב בנושא דיבוב שקשור לשפה העברית, האם השחקן יגיד כתבתם או כתבתם? נגיד בבאג לייף החיפושית עומדת, נואמת בפני כולם, אז הבמאית צריכה להחליט האם השחקן יגיד שמעתם או שמעתם. אז פתאום עולים כל מיני צצות ועולות כל מיני סוגיות לשון, כנ"ל בתרגום של דו משמעות, איך הופכים את הדמות משמעות הזאת לעברית, יש דוגמה שאני אוהב ממלך האריות, שבאנגלית הוא אומר לו, אני מקווה שאין פה אנשים עם טראומה ממלך האריות, הוא אומר לו, סקאר מספר לסימבה שיש לו הפתעה בשבילו, אז הוא אומר, דוד אנקל סקאר, לא זוכר את זה באנגלית, אבל would I like it? אז הוא אומר לו, oh, it's to die for. אז שפריר הזכה המלכה תרגמה את זה לדוד סקאר, אני אוהב את ההפתעה, ואז הוא אומר, oh, סימבה, אתה תמות עליה. שזה תרגום ממש יפה, ועוד כל מיני משחקי מילים נחמד. אז זה בקולולושה, כאמור, לקחת נושאים להנגיש לקהל הרחב. בטיק טוק, כיוון שזו פלטפורמה או מסד, לצעירים יותר, באופן טבעי, השפה שם היא אחרת, יש לי גם, אני לא, קולולושה פרק הוא שעה, שם יש לי 30 שניות, עד דקה, משתדל לא לעבור את זה, שפה קופצנית, אפקטים, גרפיקה, מהירים לי שאני מדבר מהר, אז תמיד אני שואל את הבן אדם שמאיר לי בתגובות, בן כמה אתה? בדרך כלל זה מעל גיל מסוים, כך מתברר. אז כן, הדיבור תזזיתי, יותר קופצני, יותר צ'יק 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 צ'יק, אבל לא על חשבון האיכות, הדיוק והנכונות של הדברים. אוקיי, מעולה. זה יותר מצירים, אבל לא רק. אז אנחנו תכף גם נראה דוגמה, אבל אני רגע רוצה לשאול גם את שקד על הפעילויות שלך ושלכם בעצם באקדמיה. תודה. טוב, קודם כל חשוב לי להגיד שאני בעצם חלק מצוות באקדמיה, כלומר אני... שימו לב שאני מרשה לעצמי לומר אקדמיה במילאל, ולא שנוהגים לומר בעברית, ואני חושב שבדיבור אנחנו נהיה בסדר עם זה. אז אני חלק מצוות, בדרך כלל מה שאנשים מכירים מהאקדמיה זה את הפרסומים ברשתות, בפייסבוק, באינסטגרם,
צעירים יותר אולי גם בטיקטוק, וכמובן יש את הסרטונים שאני מעריך שחלק מכם מכירים, את דורין שהיא גם הפכה להיות סוג של הפנים של האקדמיה בשנה האחרונה, גם זה אני אוכל לדבר אחרי זה בהמשך. אז אנחנו סוג של צוות, ובעצם בתוך האקדמיה עובדים על זה שני מדורים, יש איזה שיתוף פעולה בין שני מדורים, האקדמיה קצת יותר גדולה משני המדורים האלה, מדור אחד של קשרי קהל, שהם אנשי רשתות, הם לא אנשי לשון בכלל, ומדור אחר שנקרא מזכירות המדעית, שהוא מדור ותיק מאוד באקדמיה, עוסק גם בריכוז המינוח וענייני הדקדוק, וגם במענה לשאלות הציבור, וכאן יושבים אנשי לשון, אני חלק מהם, ומתוך שיתוף הפעולה בין שתי הקבוצות האלה, נוצרים החומרים, או מה שעולה, דיברת על משפיעני רשת, כלומר, כאן באה לידי ביטוי ההשפעה ברשת. אז כלומר, למה עושים את זה? כלומר, הקהל צמא, אנחנו רואים את זה, הקהל שואל, כלומר, עוד לפני שהיו לנו רשתות חברתיות, אנשים שאלו שאלות את האקדמיה בכל מיני מקומות. היום, דרך הקונבנציונלית ביותר לפנות לאקדמיה זה באמצעות האתר של האקדמיה, אנחנו מקבלים מעל 1,000 פניות בחודש, זה בחודש, אבל ביום יום, גם מצעירים או רק ממבוגרים? גם מצעירים, אני אולי אפרט, כי באמת ברשתות החברתיות אנחנו גם מפעילים איזשהו דור נכנס באינסטגרם, כן, אינבוקס כזה, ושם אנחנו מקבלים עשרות שאלות מדי יום, וכלומר שזה מצטבר לאלפי אלפים בסוף. שאלות מה? אנשים רוצים לדעת איך לדבר נכון, אנשים רוצים לדעת, אנשים שואלים את כל שאלות, את כל שאלות הלשון האפשריות מכל הסוגים האפשריים. זה יכול להיות, אז שוב, באתר יכולים לפנות אלינו אנשים, גם דוקטורנטים שכותבים עבודה וגם סטודנטים ומורים ללשון, ואנשים שמפריעים להם כל מיני דברים רוצים לברר, וברשתות גם, וזה מגיע לרמה ש אנשים מתערבים ביניהם, כן? ורוצים למה נכון, מיד שואלים, שולחים שאלה לאקדמיה, והאקדמיה עונה להם תוך כמה דקות. אז אז המטרה היא בעיקר, תקן אותי, אם אני מבינה נכון, שהמטרה היא בעצם להנחיל את העברית התקנית, את העברית הנכונה, היא מטרה יותר לימודית? לא, המטרה, אני חושב שמטרת העל היא, כמו שהאקדמיה רואה את זה, זה גם ליצור קשר עם דוברי העברית, כלומר שהמוסד הזה שנחשב שנים מנותק לא יהיה שם בגבעת רם ולא ידבר עם הציבור, ודבר שני גם להאהיב את העברית, באמצעות okay. גם למסור לו תוכן וגם לענות על השאלות של הדובר. אוקיי, מעולה. אירם, למה החלטת להיות משפיען עברית? זהו, קודם כל אני לא אמרתי כי התנתקתי בהתחלה, תודה שהזמנתם אותי, גם על הכותרת משפיען עברית, זה נשמע לי מאוד מאוד מחייב. אני, כמו שנאמר פה, חשוב לי מאוד להאהיב את העברית על הציבור, ואני כן אגיד משהו שבניגוד לאקדמיה, זאת אומרת שקד אמר שהמטרה היא גם להאהיב ולהנגיש וכו', האקדמיה בעיקר הולכת, ושקד יכול לתקן אותי אם אני טועה, יותר על נושא של בעיקר תקן, כלומר לא רק, אבל אם אני מסתכל על רוב הסרטונים של האקדמיה, בעיקר תקן, אמור כך ולא אמור כך, הנה מילים חלופות עבריות למילים לועזיות וכו' וכו'. זה כיוון שאני ברמה האישית, אני עוסק בו קצת, כלומר גם את זה תמצאו בסרטונים שלי, מרכז הכובד מבחינתי זה פחות הסיפור הזה, גם כי האקדמיה עושה את זה, אבל גם כי אני חושב שעדיף לגעת בנושאים אחרים, שזה בעיקר להראות את הצדדים היפים של העברית. זה לא שהתקן הוא לא יפה חס וחלילה, אבל צדדים יפים זה אומר למשל, מה שאני לפחות אוהב מאוד, אולי אני בא מהמקום שלי, קשר בין מילים. כלומר, האם יש קשר בין נעים ונעימה? סתם דוגמה, כלב, כולו לב, זה נכון או לא נכון? כל מיני, עכשיו אנשים גם על זה מתערבים ושואלים שאלות, אבל זה להראות את העושר, את הגלגול של המילה, את הסיפור שלה. אני אוהב גם לקחת את הלשון ולחבר אותה לחיים, יש לי סדרת סרטונים שנקראת לשון והחיים, שזה לקחת סוגיות לשון, שכאילו זה נשמע כזה מה זה חשוב וזה, אבל הנה, נגיד איך כותבים טווח של שעות. אז על פי האקדמיה כותבים מימין לשמאל, רוב העולם כותב משמאל ימין, נגיד החנות פתוחה מ-9 עד 5, אז רוב הציבור יכתוב משמאל ימין 9 עד 5, האקדמיה אומרת הכלל הוא 9 בימין עד 5 בשמאל. כן. זה מה זה מעניין, חפרתם בזה, אבל פתאום הסוגיה הזאת הגיעה לבית משפט באיזשהו תמרור,
שהיה כתוב שהחנייה אסורה בין השעות האלה והאלה, כשהם כתבו את זה כמו כל העולם משמאל לימין, אבל על פי החוק הלשוני זה מימין לשמאל. אז הבן אדם חנה בשעות שברור שמי ששם את התמרור הזה התכוון שאסור, אבל הוא הלך ראש קטן לפי כללי העברית. הכנתי איזה סרטון. יאללה, אז בוא תראה לנו באמת איזה סרטון, ואני רק אגיד שזה נורא מעניין הדוגמה שאתה נותן, כי זה בדיוק מראה כמה שהשפה היא בכל החיים, היא משפיעה על אין סוף סיפורים. על עבירות שאנחנו עלולים לעשות, ובאמת גם על הבנה מעניין. כן, יש לנו זמן מוגבל, אבל אז תבחרו מה אתם רוצים, את הסרטון עם החנייה. אז תראה לנו רגע סרטון, ואז אני רוצה שגם נראה סרטון של האקדמיה. בסדר, אבל עכשיו אם אתם רוצים לראות את הסרטון הזה, או סרטון על מישהו שקוראים לו ערן, שהוא רצה לכתוב את השם שלו בנון רגילה, ולא נון סופית. בואו, זה מה שבא לך, תראה לנו על ערן. אז אני אראה לכם על ערן. זה תמיד נחמד. וזה גם קשור לאקדמיה. זאת אומרת, האקדמיה קשורה לסיפור הזה, אז אני עושה שירות גם וגם. אז הנה שיתוף מסך. רגע, תראו את זה קצת בקטן, אבל אני בטוח שתשרדו. רואים את הסרטון עכשיו? עוד לא? כן, קצת כן. אז הנה זה מתחיל ככה. סיפור המטורף של ערן, כן, ערן בנון רגילה בסוף השם. ערן זו החליט שהוא משנה את הכתיב של השם. אתם שומעים טוב או שכמוני אתם שומעים חלש? ערן, יש לך אפשרות להגביר את הווליום? אז בשיתוף מסך לא עשיתי שר זה, אז אולי בגלל זה. שר סאונד. שמעו, אבל בווליום מאוד נמוך. עכשיו זה אמור להיות בסדר. רגע, אז פתחתי את זה מחדש, תראו זה גם יותר גדול אני מניח. טוב, עכשיו אתם רואים את זה בטיקטוק, נכון? רגע, עוד לא עלה. כן. עלה? כן. נתקעתי בפרוזה לא מחמיאה. נו, למה זה לא משתחרר? אז נחזור לקודם. טוב, חוזרים לקודם. רואים את הקודם? כן. רואים, כן. כן, רגע, עכשיו הוא מרענן. לא יודע למה הוא כל כך כבד לו. אז אולי בינתיים שקד יראה משהו, כי אני לא יודע למה זה לוקח לזה כל הרבה זמן להתרענן. אנחנו מוכנים עם הסרטון של האקדמיה. אוקיי, אתה רוצה רגע לחכות. אז האקדמיה תראה, לא יודע, פתאום הוא חושב שעות, לא יודע למה. בסדר גמור, יהודי, תסתכלו רגע בבקשה את הסרטון של האקדמיה. הסרטון על ירושלים, כן? סרטון זה מוקדש לכל הירושלמים, ואם אתם לא ירושלמים, מה לשנן? עטיפון עם טיירה, ולקריץ בבעלים, ואבו יויו הוא סכם אחרי כל הצלעים. בשעת מצלה בקש קצת שיחים ולא שיפודים, בציצה היא סוכריה לכל הילדים. מאבו ללה מפחדים, ואל תתאווז לא מתאים, בגויים הם עדיוים בגלל עצמו. הזמנת לאפה אשתנור, בחממות משחק כדור, אבן יר ומסקריים, לא אבן ג'ור. תודה רבה. מעניין, אני דווקא כן אומרת אבן יר ומספריים, אף כי אני ירושלמית, אבל אכן מציצה אג'ואים בכל ה... אשתנו וכולי, זה אכן דברים באמת מאוד ירושלמים. אז אני חושבת שלסרטון כזה, יום ירושלים, נכון, בדיוק היה, ממש מתאים שאפשר בעצם לשלב אותו. אני חושבת על המורים לעברית בחול, זה לגמרי משהו שאפשר לשלב אותו גם בהקשרים רלוונטיים, בעצם להכניס את העברית כמרחב החיים התרבותיים. זה אחד המטרות שלכם? אחת המטרות שלכם? שכן. תראי,
בגדול אנחנו מנסים להתחבר לסדר היום, אוקיי? ויום ירושלים הוא יום בלוח השנה. עכשיו, אין סיכוי שלא יתייחסו אליו, גם אם אנשים לא מציינים אותם באופן עצמאי, אין סיכוי שלא יתייחסו אליו בתקשורת. כלומר, אנשים יודעים שיום ירושלים לא משנה מה. וכלומר, אם האקדמיה תעלה ביום הזה עוד פוסט, וזה קרה, כן? כלומר, עוד פוסט של שמותיה של ירושלים, והתגלגלויות של השמות, אנשים, אנחנו יודעים שאנשים לא התעניינו, אז כל פעם אנחנו צריכים להמציא את הגלגל מחדש. וכאן חשבו, למה שלא נדבר על הירושלמית, כן? כלומר, קודם כל זה יחבר הרבה מאוד ירושלמים, וגם יציף לאנשים שלא מכירים, כי יש פה נגיד מין סוציולקט כזה, כן? כלומר, קבוצה שמדברת באותה שפה ואף אחד לא יודע. אז זה מציף את השונות, וזה מעניין אנשים. כלומר, לא יודע אם אני הייתי מלמד את זה בבית ספר, לא יודע כמה זה חשוב ללמד את זה בבית ספר, אבל כלומר, זה כן מראה לאנשים שעל כל דבר אנחנו נמצא על מה לדבר, כי השפה באמת נמצאת בכל מקום. אז יש אנשים שזה חלק מהם, כלומר, כשאתה רואה את הסרטון הזה, הוא בוודאי נוגע אליך, כי או שאתה משתמש בזה, או שאתה יודע שאחרים משתמשים ואתה לא. אוקיי? כלומר, כן. לכן יש כאן איזשהו עניין שמשתפים בו את הציבור. אני אגיד, בינתיים, כן, שדווקא בממשק הזה שבין המזכירות המדעית, כלומר אנשי הלשון לאנשי הרשתות, דווקא זה מסוג הסרטונים שאנחנו לא כל כך אוהבים. למה? כלומר אנחנו במזכירות המדעית, כי בעצם הוא מכריח אותנו לעסוק בדברים שהם לא לחם חוקנו. זה מצריך אותנו לעסוק בסלנג, שאנחנו בקושי עוסקים בו, זה מצריך אותנו לעסוק במילים זרות, שגם בהם אנחנו... עכשיו, כלומר, זה נגיד סרטון, אבל זה לא אתם כל... לא נהנים מזה? שנייה, אני מנסה להבין, כאילו מהלצאת... אנחנו נהנים, אבל אנחנו כאילו צריכים, אנחנו צריכים לפחד יותר, זה העניין, כלומר, אנחנו, הרי צריך לדעת, אין מי שמחפשים אותו כמו האקדמיה, כל הזמן אנשים מחפשים לנו טעויות, אוקיי? וזו משימה כבדה, כלומר, הבנתי. לשלוח את השורה הנכונה עד הסוף, וזה משהו שאת יודעת, לפעמים כן, המקום של כל מיני... אומרים אג'ווין, לא אג'ווין. אז באמת... אני צוחקת. במקרה, היא מאזור השרון, אז אנחנו לא... בקיצור, אבל באמת, באמת זו הנקודה. אני יכול לתת לך דוגמה על הסרטון, שהיה מאוד מאוד ויראלי, נגיפי, אם אתם רוצים, לקראת המימונה, והיה לדורין, זאת היצגנית, השחקנית שעושה את הסרטונים, שיתוף פעולה עם זמר, בחור צעיר, שר במרוקאית נהדר, ורצינו לתרגם שירים, ככה כן להגיע ל... גם כן, להרחיב את הציבור, והוא בא לנו עם מילים בערבית מרוקאית, אנחנו לא יודעים אם הכתיב נכון, אנחנו לא יודעים אם אתה עתיק נכון, עשה לנו כאב ראש שלם, היא פשוט חשבה שזה בסדר, כי הוא יודע, אבל אנחנו יושבים לנו, אנשי המזכירות המדעית, ושוברים את הראש, אז אימצנו לנו עוד איזה מורחב בערבית, ועוד איזה מורחב בתעתיק, וביחד ישבנו ופתרנו, היינו צריכים גם, היו מקומות שהיינו צריכים לוותר בהם, או לא להיות מדויקים עד סוף, אבל לפחות ידענו שכשאנחנו מוציאים את הטקסט גם בצורה לא הכי מדויקת, אנחנו עושים את זה בצורה מושכלת. אוקיי, מה שמסביר את האסוציאציה, את שעברית בשבילך היא עבודה. עכשיו זה היה ככה מאוד חצי. אירם, אתה רוצה לעבוד לנו? זה נראה לך יצליח? בוא ננסה. כן, הפעם זה אמור להצליח. אז סיפורו של אירן בן נון, רואים? כן. לאירן, כן, אירן בן נון רגילה בסוף השם. אירן זוהר החליט שהוא משנה את הכתיב של שמו מאירן בן נון סופית לאירן בן נון רגילה. הוא פנה למשרד הפנים, הם לא הבינו מה למען השם הוא רוצה, וסרבו לאשר את השינוי בטענה שהכתיב הזה בניגוד לכללי העברית. אירן פנה לאקדמיה ללשון העברית, ונענה שאין לה מה לתרום לדיון. אירן עתר לבית המשפט וטען שני טיעונים מרכזיים. בכתיב אירן אין פגיעה בכללי העברית, כי גם בתנ"ך יש פעם אחת מם רגילה בסוף מילה. וגם חוקית אין חוק שאוסר על כתיב כזה. לאחר דין ודברים, החליט אירן לבטל את העתירה. למה? את הסיבה ועוד הרחבות על הסיפור המיוחד הזה תמצאו אם תחפשו בגוגל לשוניאדה, סיפורו הלא שגרתי של אירן. בכל מקרה, מה אתם חושבים? האם המשרד הפנים לאפשר את הכתיב אירן בנון רגילה? אחת כן, שתיים לא. כתבו בתגובות ונסו גם להוסיף נימוקים. למה הוא אבל עשה את זה? זה מה שמעניין אותי, כי מי רוצה לשנות את השם? אז באתר שלי לשוניאדה הוא מסביר מה עומד מאחורי הסיפור. מה הנימוק. אבל זה גם מזכיר לי באמת את המתיחות של האקדמיה ללשון ב-1 באפריל, ותמיד ב-1 באפריל הם עושים איזה מתיחה, ואז היה את המתיחה שהפסיקו את האותיות הסופיות, ואני קיבלתי מלא אנשים שהאמינו לזה. מה קרה? לא יכול להיות.
טטטם, אני אומרת להם, זה אחד באפרים, וכאילו, לא הבנתם את זה. אז כן, אוקיי, אז אולי אני אגיד רק שהרבה פעמים כשאנחנו, לפני שחושבים על המתיחות של 1 באפריל, אנחנו כל פעם צריכים לחשוב שזה לא יהיה הדבר שהציבור באמת יאמין לו בסוף, ואז אנחנו נלך עם זה שנים קדימה וישאלו אותנו שאלות ולא נצא מזה. כלומר, 1 באפריל הוא בוקש, הוא יכול להעמיס לנו עבודה. אז אנחנו תמיד לוקחים משהו, אבל שלא עד הסוף יאמין. אמא שלי, מה? השם מה? וכאלה. אז מה מבחינתך באמת הסיפור מדליק? כן, הסיפור הזה של ערן. אז אתה הולך, מחפש, כאילו, אנקדוטות, איך אתה מוצא את החומרים? נקודתית את ערן, אני מכיר חבר שמכיר אותו, אז ככה הגיע אליי הסיפור. הסיפור הזה עם התמרור, חנייה והכנס, הכרתי אותו כשלמדנו לשון. אז יודעת, מדי פעם אני גם קורא כל מיני אתרים וכו', אני תמיד מחפש, אני גם גולש הרבה בטיקטוק באופן יחסי, אז צצים כל מיני סיפורים. ואז נגיד מישהו אומר משהו, ואני אומר, מה זו המילה? נגיד, שעת נפש. מה זה שעת? פתאום שאלתי את עצמי, מישהי אמרה באיזה סרטון. שוב, אני מאוד אוהב לדבר על המקור של המילים, בקשר בין מילים. אז זה משהו ש... שוב, הלשון זה החיים, זאת אומרת, אנחנו מדברים עברית, כן. אנחנו קוראים עברית. כל שלט, כל מוצר, כל דבר, יש סרטון פוטנציאלי או אפשרי לסרטון. מישהו אמר לי, מה, תגיד, לא יגמרו לך בסוף הרעיונות לסרטונים? אמרתי לו, אין סיכוי. זה אין סופי, זה כמו מספרים. זה אף פעם לא ייגמר, בטח לא בימי חיי. אז אני רוצה... גם נראה להגיד שאני מקנה באקדמיה ש... מה? מה? לא, מה אתה חייב להגיד? ששקט, לא יודע אם חייב, רציתי להגיד. שקט אמר עם הסיפור עם השיר וזה, ומרוקאית וכו'. אני מקנה באקדמיה של האם יש באמת צוות. זאת אומרת, יש סוגיה, אז הם יכולים להגיד פרופסור או דוקטור, תבדוק את זה אתה, תתקף את זה וזה. זאת אומרת, הם צוות, אני מניח, גדול. גם אם לא בפועל, אבל יש לכם למי לפנות, אני בן אדם אחד. ואני צריך להיעזר לפעמים מאנשים, כי אני גם לא יודע ערבית מספיק טוב וכו' וכו'. אז כיף לכם שיש לכם כל הארסנל האנשים הזה. כן, אנחנו... אבל זה שאתה בן אדם, זה רק מדגיש, אני חושבת באמת, את כמה חשוב לך הנושא. זאת אומרת, זה לעשות את זה, וזה בוער ב... ב, ב ואני ככה מנסה להבין את המוטיבציה הכל כך עמוקה הזאת שגורמת לך כאדם אחד לעשות את כל הדברים האלה. הבנתי. תראי, קודם כל אני אגיד שאני מעלה לפחות 2 סרטונים ביום, אני לא יודע כמה אקדמיה מעלה, לא בטוח שכל יום, אבל גם אם כן, לא נראה לי שיש מישהו שקשור ללשון שמעלה 2 סרטונים ביום, וסרטונים מושקעים, כלומר זה לא סרטונים כאלה, יש הרבה אנשים כזה, צלמים את עצמם, אתם לא מאמינים מה קרה לי עכשיו, הייתי במקולת ומישהי צעקה עליי וזה לא מתוסרט בכלל. אצלי הכל מתוסרט, כולל תחקיר, כולל עריכה, כולל כתוביות, כולל אפקטים. מה שמניע אותי זה מרכז הכובד, זה אף פעם לא נוס... זה לא רק דבר אחד, אבל זה בהחלט הסיפור מרכז הכובד, של לגרום לאנשים לאהוב את העברית, כי העברית היא מדהימה. אין, היא פשוט שפה מדהימה, השפות השמיות מדהימות, העברית בתוכן, אדם קרוב את על עצמו. וגם ברור שיש בי צד שרוצה להוציא את הכוחות שיש לי בעולם היצירתי, למדתי פרסום וכולי, אני כן יודע שיש לי כוחות כאלו, ואני נהנה מזה, אני חושב שבטיקטוק, שאני 2 או משהו כזה, 2.5, לא זוכר כמה, למדתי באיזשהו מקום יותר ממה שלמדתי 5 שנים, תואר ראשון ותואר שני, מבחינת הידע הלשוני שלי. ובתואר לומדים כל מיני דברים כלליים וכולי, אבל תכלס, קשר בין מילים, סיפורי מילים, מאחורי הקלעים של מילים, תקינות וכו', שאני עוסק בזה, אני יועץ לשון, אבל פתאום לכתוב את זה, להמשיג את זה, ולחשוב על המון, למדתי המון המון, אז אני גם נתרא מזה רבות מהטיקטוק. זה מאוד מעניין מה שאתה... כן, אני חושבת ככה שזה מאוד מעניין מה שאתה אומר בהקשר הזה, ששוב, אנחנו נמצאים כאן עם בעצם משפיעני עברית בעולם. נכון, כל אחד ואחת מכם שהצטרפו היום למפגש כמורים לעברית, כאנשי חינוך, בעצם פועלים, משפיעים על העברית בחול, בתפוצות. ובעצם ממה שאתה אומר, זה כאילו לזכור שגם את ה... על לפעול מתוך אהבה, על לפעול מתוך תשוקה, בשמחה, בכיף, והרצון הזה באמת לגרום לאחרים לאהוב. ויותר מזה, גם לחבוט כל הזמן למידה שלכם, שלנו.
אומרת, זה לא רק, זה, אנחנו לומדים, אנחנו מלמדים ולומדים, מלמדים ומתנסים, וזה נראה לי כך הדבר חשוב לתוך ההשפעה הזו, השפע הזה. וגם להזכיר לעצמי שגם אם יש סרטון שמאוד השקעתי בו והייתי בטוח שהוא יצליח והוא לא כזה הצליח, וזה גם כן קורה, כי איש לא יודע מה האלגוריתם של טיק טוק, אז לא להתבאס ולהגיד ירעם, לא נורא, למדת, ו... כי זה מבאס לי לפעמים, אני לא יודע אם שקד שותף okay. לתחושה, אפשר להשקיע בסרטון, להיות בטוח, הוא יהיה וואו, ובסוף הוא לא שזה בדיוק מקשר אותי לשאלה, שזה בדיוק מקשר אותי לשאלה. רק רציתי להתייחס למשהו שירם אמר, זה בסדר? אז ככה, אני רק אגיד שבנוגע למה שירם אמר, לתוכן שהאקדמיה מעלה ברשתות, אנחנו מעלים מגוון תכנים, לא רק תקן, אבל באמת אחד הדברים שגילינו עם הזמן זה שדווקא גלגולי מילים ותולדותיהן של מילים וזה לא מצליח אצלנו. כלומר, בדרך כלל שם הגרף הלייקים והשיתופים והתגובות, כלומר, והחשיפה בכלל היא נמוכה, ולכן אנחנו, כלומר, הציבור, כשהוא צורך את התוכן של האקדמיה, הוא בדרך כלל רוצה תשובות מוחלטות יותר. הוא רוצה ניסוחים חריפים יותר, הוא לא רוצה שיגידו לו גם וגם, ולספר לו סיפור, פחות. זה אחד הדברים שאנשי הרשתות שלנו ודאי אומרים, ואנחנו מעלים תוכן כל דבר. אני רוצה לחזק אותך, זאת אומרת, אני רואה את זה גם אצלי, סרטונים שעוסקים באיך חומרים או להכריע הכרעות, כי גם אותי שואלים שאלות, מצליחים מאוד, אנשים רוצים את ה... זה מאוד מעניין לאנשים, כנראה יותר מסיפורי מילים וקשר בין מילים. אני עדיין לא עושה את זה, כי אני לא מספיק, זאת אומרת, בכוונה, כי אני חושב שזה לא משהו שאני רוצה לשדר, אני, בטיק טוק שלי, זה לא מקום שאני הייתי רוצה לבחור בו. לי יותר נעים... מה שמעלה לי בדיוק את השאלה, לבעצם איך אתם מודדים הצלחה? זאת אומרת, זה באמת הצלחה של כמותית, כמה שיותר יש שיתופים, יש זה, או שלא רק, שיש גם מדדים אחרים. להתחיל? כן. אז ככה, קודם כל, אצלנו זה, כלומר, בצורה מאוד מובהקת, כשאנחנו באים לאנשי הרשתות, וכשאנחנו שואלים אותה, טוב, מה המצב? כלומר, אם זה מצליח או לא, אז לחלוטין, הנושא, כלומר, הנתונים, זה מדיד מאוד, קל לראות את הנתונים, אנחנו רואים את החשיפה, לייקים, שיתופים, תגובות וכו'. אז זה פן אחד, כלומר, וזה חשוב, כלומר, אם אנחנו רואים, או אם שמשהו לא מצליח, אנחנו נשתדל לא לחזור עליו כרעיון, או לחזור עליו לעתים רחוקות יותר, או למצוא את הדרך להנגיש אותו, או להביא אותו בפני הציבור. זה דבר אחד. דבר שני, כן יש לנו, כלומר, ההשפעה על הציבור באה לנו עוד מכל מיני כיוונים שונים. אנחנו יוצרים כל מיני כנסים, או השתלמויות, גם כן עם סטודנטים ללשון, והרבה פעמים אנשים ניגשים אלינו ואומרים, אנחנו התחלנו להתעניין בלשון בצורה רצינית, כי עקבנו אחרי האקדמיה. כי צפינו בתוכן שלכם והתעניינו, ואנחנו למדנו שמתוך הרשתות אפשר להגיע לאתר ולתוכן הרבה יותר נרחב ומקצועי, שאני מעריך שהוא גם ביום יום משרת גם תלמידים, גם סטודנטים, גם מורים, גם עורכי לשון. ובאמת, כלומר, אנחנו יודעים את זה, אנחנו יודעים על אנשים שמתעניינים בעברית בצורה מקצועית, בעקבות החשיפה שלהם, בעיקר צעירים. אז כלומר, השפעה קיימת, כן? אין ספק. אני יכול להגיד סיפור אישי קטן, שהוא לא קשור. לכם, נגיד, אני חושבת, נגיד, אם היה חדון, אם זה נמצא בכלל בזה, שלמשל לעודד סטודנטים, לימודי הלשון בארץ, הם, אני מדברת באקדמיה, זאת אומרת, תמיד חסרים מורים ללשון בישראל. נכון. כמו שבתפוצות גם חסרים מורים לעברית. זאת אומרת, האם זה גם איזו שאיפה לגרום לאנשים לבוא וללמוד לשון, לרצות להיות מורים ללשון. אני שואלת אם זה משהו שהוא בכלל נמצא באיזה... תראי, וזה אני לא עוסק, וגם, כלומר, גם אנשי הרשתות לא עוסקים. יש ממשקים שונים שבהם, כלומר, רציניים יותר של השתלמויות וכאלה, אבל אני לא יודע על, כלומר, לא ידוע לי מספיק על מין פנייה להרחבת תורת הלשון. כלומר, זה אני ודאי לא יודע אם עושים דבר כזה. אוקיי. כן. עירם, מה מדדי ההצלחה שלך? אז בניגוד לאקדמיה שהיא גוף לא עסקי, הוא מלכר או אני לא יודע מה הגדרה, אבל יש להם כל מיני דברים לנדוד שלי בתור אדם פרטי אין. אין לי כל מיני, זאת אומרת, ברגע שיש עמוד בפייסבוק למשל עסקי, יש כל מיני נתונים שאין לאדם רגיל שהוא לא עסקי. אני, ושוב, מרכז הקובץ שלי הוא טיק טוק, ואני משתף את אותו סרטון בפייסבוק ובאינסטגרם ובטוויטר, ואין מסד שאני לא נמצא בפלטפורמה, אבל אני לא גוף עסקי כמו אקדמיה או
גם אנחנו משתפים את אותו סרטון בכמה מקומות. אנחנו לא הסכים, גם הדף שלנו הוא בחינם, אנחנו לא משלמים עליו. כן. לא, בסדר, אבל הדף שלכם הוא עסק, שלי זה... אז לי אין לי נתונים כאלה, אני רק מסתכל כמה יש לי בטיק טוק. זה יותר אולי הבחינה בין ציבורי ופרטי או משהו כזה. כן, כן, משהו כזה. אז הצלחה מבחינתי זה כמות צפיות, או משהו שמתגלגל בקבוצות ופתאום זה מגיע אליי. לפעמים אני גם לא יודע ש... עשיתי סרטון על הסביבונים, שאומרים הנס גדול היה פה, וזה לא נכון. גם לי זה היה הלם כשגיליתי את זה, שעבדו עלינו כל הילדות, עד לא לפני כמה שנים, זה יותר מהילדות. עשיתי סרטון ממש חפרי כזה, העליתי אותו, פתאום הוא התפוצץ, וקיבלתי אותו מכל מיני אנשים, וכתוב, הוא עבר, איך זה כתוב בוואטסאפ? הוא עבר הרבה פעמים, משהו כזה שזה ניסוח שאתה רואה, זה השם ירחם. דווקא הסרטון הזה, העליתי סרטון בשנייה וחצי על ההבדל בין אם באלף לאם בעין. בסיסי. לא חשבתי שהוא יצליח, העליתי אותו בבוקר, יצאתי לטיול, אני בא בערב, נכנס לטיק טוק, חשכו עיניי בקטע טוב. כמות, זה אחד הסרטונים הכי נצפים שלי. שאמרתי, השם ירחם, אלף ועין. איך את, מה? לא דמיינתי ש... וזה משהו, לא יודע, מאוד דיבר לאנשים. נתתי סימן, עין, עין, כן, כל מיני כאלה, וה... מדהים, אי אפשר לצפות מה יצליח ומה לא יצליח, לא יודע. זה מעניין, כי אני חושבת על זה שוב בציבור, במשתתפים עכשיו כאן של הפאנל, של בעצם השאלה של איך אתם מודדים הצלחה של השפעה בבתי הספר כאנשי חינוך וכו', בעניין הזה שבאמת אי אפשר גם לצפות את זה לפעמים. האם זה השפעה, האם זה... ככל ש... האם זה עניין כמותי, כן? ככל שיש לנו יותר תלמידים שלומדים עברית, או עניין איכותי, שהם לא רק לומדים עברית, אלא איך שהם לומדים עברית, ומה הם לומדים מהשפה. מה שאמרת בספר... או אולי גם בכלל האהבה, והמוטיבציה בכלל ללמוד להיחשף לשפה. כן, אירן. מה שאמרת, כיוון שהקהל שלנו באמת בתי ספר, ולא, אני לפחות לא התייחס לזה מספיק, אז שאלתי את שקד על אם אקדמיה מכוונת למורים וכו'. אני לא מכוון דווקא למורים, אבל בסופו של דבר שיש לי כל כך הרבה סרטונים, אלף, זה כמעט 2,000 אני חושב, ברגעתי משהו כזה, יש המון המון תוכן למורים. אני תמיד אורז את זה במארז של סרטוני, נגיד יום ירושלים, סרטוני יום העצמאות, סרטוני שבועות, אני קורא לזה מבול סרטוני פסח, מבול סרט... ויש באמת, ככל שנוקפים עוד שנה ועוד שנה, אני מוסיף עוד ועוד. כמו ששקד אמר, לא, אני לא חוזר על עצמי, אני לא ממחזר סרטון שהעליתי, אני תמיד אוהב למצוא זווית חדשה. אז מורה שרוצה למצוא סרטונים לשבועות, יכול למצוא, יש לי לשונית בטיק טוק וגם האתר שלי לשון ידה. מבול, עכשיו העליתי בדיוק היום לאתר לשון ידה. אז אם אתה רוצה, ככה אני רוצה לתת לנו באמת עוד טיפה דקות לשני סרטונים, אחד שלך ואחד של שקד. אז תכין את הסרטון על שבועות, יש לך סרטון על שבועות בהישג יד? יש לי כל מיני, בסדר, שקד יתחיל ו... שקד יתחיל בדיוק את הזה. יש לי אם את רוצה. יודית, אתם יכולים להקרין את הסרטון של האקדמיה על שולחן החג? ערב ראש השנה, תשפ"ד, קרב ובא, ובמקום להתווכח שוב עם הדוד מתי אמצע עבודה אמיתית, קבלו מלחיות כפיים שוערות, הזה של הזה נקצת ערב החיים. המקור הרמוקה הזאת, לא ראש השפן, שבילה. ראנר זה לא בעברית. הקערה העצומה הזאת של המרק, מגס. המפה הזאת, מתחת לצלחת, מצעית, הזה שמגישים באוכל. תנקה, הכלי הזה של הדגים, מעמיד. המגש הזה עם הכיבוד, מכבדת. הכלי הלא ברור הזה של המלח, מלחה. הזה של הדבש, דבשי. המקל הזה של הדבש, דבשון. שתהיה לכולנו שנת שפע וברכה, וכמובן, תאמו מראש ומחזיר את סבתא, מניסיון ובא ומאור. מקסים. אז זה כמובן לראש השנה, אבל זה שולחן חג, מתאים לכל חג. אני חייבת להגיד שכשראיתי את זה, ככה נדלקתי במיוחד על הממלכה, מכיוון שמי שקרא את ספר הדקדוק הפנימי של דוד גרוסמן, ומי שלא שיקרא את זה, הביקוח על הממלכה זה אחד הסצנות הטובות, החזקות והמצמררות ביותר ברומן. אז בסרטון כזה באמת אנחנו נחשפים לאוצר מילים ולומדים להשתמש לא רק בזה של הזה והזה של הזה. אירם,
אתה רוצה להראות לנו גם? אני התלבטתי איזה, יש לי סייג גינס בתנ״ך וכולי, אבל דווקא אני אראה לכם את זה. אז הנה זה בא. יש קשר בין ביקורים ובין בוגרים? חג השבועות הוא יום הביקורים, וזו ההזדמנות לדבר על משמעות השורש בית כף רש. השורש בית כף רש מציין בעיקרו ראשוניות, ומכאן בחור, בחורה, ביקורים, ראשית הפרי, וגם הפועל ביקר, מלשון העדיף, העניק בחורה. השורש בית כף רש המקראי הוא שורש אח של השורש בית ג' רש המשנאי. יש פה חילופי כף ג' כמו בעוד צמדים, שכר, סגר, זכוכית, זגוגית, וכן בחר בגר. הבכור והביקורים הם שבגרו ראשונים. יום ביקורים או ביגורים. שמח לכם. אוי, מדהים. לא ידעתי את זה. היום הייתי עושה אותו יותר מהר ויותר... זאת אומרת, איך שהזמן עובר, פתאום אני אומר, וואי, זה לאט. הייתי עושה את זה היום. כן, בסדר. אני חושבת שלתפוצות, לאנשים שלנו בחו"ל, הם אפילו יכולים ככה, נו, עם ה... לשחק עם הקצב של לעשות אותו דווקא יותר איטי. נכון, יותר לאט. אז זה מעולה שכל פעם אפשר גם לשחק עם זה. אנחנו כבר עוד מעט, עוזר לנו הזמן, אני רוצה לשאול אתכם שני דברים. אחד, אתגרים. בן יהודה, נכון, במחדשי השפה העברית, אצלם האתגר הגדול היה פשוט לחדש את השפה. כשפה מדוברת. אתגרים שנראים לכם היום משמעותיים ב... אם אנחנו רוצים להיות משפיעני עברית, מה האתגרים שלנו? ובהקשר הזה, מין טיפים כאלה, יש לכם טיפים לתת, עשה ואל תעשה, אם רוצים להיות משפיעני עברית. שקד, אני דיברתי עכשיו. טוב, אז קודם כל, אנחנו, כלומר, האקדמיה... רואה את עצמה כחזו שחייבת להתחדש כל הזמן, כלומר אם אנחנו רוצים להישאר בעניינים ולא איזשהו טרנד חולף, אז גם התכנים כל הזמן צריכים להתחדש וגם דרכי הגשה צריכות להתחדש. אני יכול להגיד שאפילו היום חשבנו על איזה משהו שלא עשינו עדיין, איזה סקר בטוויטר, וניסינו אותו, כלומר זה מה שעד היום לא עשינו. אני יכול להגיד כאן, אמרנו, מה ההגן, כלומר, מה הקביעה הנכונה של האקדמיה? האם צורת הרבים של מדחום היא מדחומים, או של משקוף היא משקופים? סתם, וזה נחמד. ואנחנו, אני בדקתי לפני כן, ורוב הציבור טועה, כלומר, רוב הציבור חושב שאומרים, שהאקדמיה החליטה שאומרים משקוף משקופים, ולא מדחום מדחומים. בכל מקרה, אז הרעיון הוא להתחדש, ולנסות כל מיני פינות אחרות. בעצם גם הגיוס של דורין והווידאו לאקדמיה, הוא בגלל שראינו שהתכנים ברשתות לפעמים מתחילים למצות את עצמם, והיינו צריכים עוד איזשהו מקום, ובאמת יש, כלומר גם בפייסבוק ובאינסטגרם יש העדפה לוידאו, ולכן הגענו גם לשם. מבחינת, כלומר מה אנחנו ממליצים, או מה אני ממליץ למורים או לאנשים ש... צריכים להביא עברית בפני ציבור, בפני תלמידים. הרעיון הוא המרכזי, וזה גם אני למדתי, שוב, אני לא איש תקשורת, לא איש רשתות, אני איש לשון. מה שלמדנו זה לא לדבר לעצמנו, כן? כלומר, אנחנו אנשי לשון, יש לנו עולם פנימי רחב מאוד, שכל כולו קשור בעברית, אבל תמיד טוב לבדוק את זה על אנשים אחרים, תנסו את זה על בן זוג שלכם, על הילד שלכם, תגידו לו את הדברים, אם הוא מתעניין, זה יצליח, אם הוא לא מתעניין, תחשבו פעמיים, אם כדאי כך להציג את זה. אחלה עצה. אירן, אין לנו עוד הרבה זמן, אבל בכל זאת אני נורא רוצה לשמוע אותך. רלוונטיות? זה אם יש חג או לא יודע מה, או איזה אירוע שקורה במדינה, מלחמה, נגיד, הכנתי 150 סרטונים רק בנושא מלחמה, טנקי, מטוס, שגר ועוד ועוד. להיות רלוונטיים, להיות יצירתיים. אז בטיקטוק בעיקר, או גם מול ילדים, חשוב משפט פותח שהוא כבר מגרש שמושך, אפילו שמורה בכיתה פחות, כי זה קהל שבוי. להיות, זה קצת קשור מה ששקד אמר, פשוטים וברורים. יש לי הרצאה ממגדל השן האקדמי למרחב הציבורי, אז יש אנשים שהם גאונים והם יודעים הכל ומתחילים להסביר, אתה לא מבין מה הם רוצים, חייבים לפשט את זה, בוודאי לתלמידים, בוודאי לעברית כשפה שנייה. אין מה לעשות, צריך טיפה, לא יודע, כישורים, איך מפשטים משהו מורכב, אבל אפשר גם להעתיק חומרים מהאקדמיה למשל העברית. או להיעזר בהם שמורה רוצה, זאת אומרת, האקדמיה בסופו של דבר היא מוסד לציבור.
קחו דברים, הטקסט קיים, תעשו מזה סרטון משלכם, או מה שזה לא יהיה, פעילות לכיתה. לי כל הטקסט, כל הסרטונים שלהם לאתר שלי, כולל תמלול חי. אז אפשר להעתיק את התמלול, אפשר זה מהר לו מדי, יכול גם להראות את הטקסט. הכל נמצא, יש אוסף ואושר של חומרים באתר האקדמיה, באתר של לשון יד, בטיקטוק שלי. רק תעזרו בזה. צריך טיפה יצירתיות, טיפה יוזמה, לא לפחד. באמת, היום זה כל כך פשוט, בדבר הזה יש לכל אחד בסיסי, באמת. אני לא ידעתי כלום בטיק טוק, למדתי את זה בשתי שניות וחצי. קחו מישהו, אחיין שטוב בזה, והוא ילמד אתכם ברגע. מדהים. תודה, אני מקצרת, אני פשוט מפחדת כל רגע שיסגר לנו החדר, אז אני, בגלל זה, שפתאום יקטע הדברים. אז המון המון תודה לכם, אני פתאום חושבת גם שאפשר לגייס את התלמידים עצמם להפוך למטפייני עברית, שהם ייצרו את הסרטונים. ענבל, אנחנו חייבים לסגור. כן, אנחנו מסיימים. תודה רבה לכולם. תודה לכולם. השפעות טובות. תודה רבה ליוזמה, חזקו ויצאו. תודה.